שוב שלום לכם. אז היום בסודות הנדלן, עינת גנון, סמנכ"לית הרשות להתחדשות עירונית במשרד השיכון, תהיה כאן איתנו לשיחה שהיא כל כולה תמ"א 38 ופינוי בינוי. עופר פלדמן שלנו יהיה כאן לענות על כל השאלות ששלחתם לנו בעמוד הפייסבוק של התוכנית. ונלמד אתכם גם כיצד להיות, ושימו לב, מעריכי נכס של עצמכם, על ידי המאסטר שלנו, מר לוי יצחק. הלוואי שנלמד לעשות את זה בעצמנו, לדעת לבד כמה שווה הנכס שלנו, מדהים. לגמרי. מדהים. ועוד משהו לעשות בעצמנו, שמעות. וגם קולט עדים במטבח, לא רק מכשיר פונקציונלי, אלא גם פריט מעוצב. נביא לכם פה את כל החידושים בתחום. אבל עוד קודם אנחנו רוצים לומר שלום לעינת גנון, סמנכ"לית הרשות להתחדשות עירונית. אז בואי נדבר קצת באמת על התחדשות עירונית ועל נתונים, לדעתי התחלות בנייה, בעצם התחדשות עירונית תופסת בערך 15% מהן? את ממש קולעת בול, כמו שאומרים. ממש השבוע קיבלנו נתון מרתק על מכירות דירות. מעבר כבר להתחלות בנייה, אנחנו מדברים ממש על מכירות. במחצית הראשונה של 2018, סדר גודל של 14% ממכירת הדירות בשוק הישראלי היו בהתחדשות עירונית, שזה כמובן לא כולל את הדירות המקוריות שחוזקו וחודשו. כלומר, ההתחדשות העירונית תופסת נפח מאוד משמעותי, למרות כל הקשיים, למרות האתגרים, למרות שזה לא רק שהמדינה מסיימת לתכנן, היזם משווק, אנחנו בהחלט באתגר משמעותי והמספרים הולכים וגדלים. מה שעצוב פה בכל זאת זה ש-15% אמנם זה נתון מאוד יפה מתוך מכירות הדירות שהן מהתחדשות עירונית, אבל מצד שני באמת זה נורא נורא איטי. אין מספיק התחדשות עירונית, אין מספיק היתרים, הכל לוקח נורא לאט. למשל, היה פה ראש עיריית טבריה פעם קודמת, וסיפר לנו שאצלו בעיר רק 3 פרויקטים של התחדשות עירונית יצאו לפועל, שזה 3, זה כלום, במקום שהוא באמת נמצא בסיכון גבוה לרעידת אדמה. אז מה קורה שם? אז נתחיל להתייחס קודם כל לפריפריה. מבחינת הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית, זה האתגר הבא. אנחנו בתוכנית העבודה שלנו שמים דגש לשנת 2019 על הפריפריה. אבל אני חייבת להתייחס לטבריה. אכן טבריה היא עברה בחודש, חודשיים האחרונים, סדרה של רעידות אדמה מאוד מאוד לא נעימות, אין ספק. שנראות כאילו הן מכינות אותנו למשהו קצת יותר גדול, אני מקווה שלא. אנחנו מקווים מאוד שלא. הן מזכירות לנו את הסיבה שלשמה התכנסנו לנושא התחדשות עירונית, חיזוק מבנים. או תמ"א 38. נכון מאוד. מה שהציבור אולי לא יודע, ואולי ראש העיר שכח לציין, זה שמשרד השיכון בחמש השנים האחרונות השקיע הרבה מאוד כספים בחיזוק מבנים, לא בתמ"א 38, כי אין בהם תוספת יחידות דיור, אבל חיזוק מבנים כשלעצמם. גם מבני ציבור? לא, לא, אני מדברת, משרד השיכון עוסק במבנה מגורים. כמה חיזוקים כאלה נגיד היו אם נדבר על טבריה? אז בטבריה, כן, בהחלט, בטבריה חוזקו 20 בניינים, נכון שזה לא מספיק, אבל אם נשווה את זה לנתון של מרכז הארץ. כן, בדיוק. אז השלושה מבנים הם תמ"א 38, שוק חופשי. בנוסף, עוד 20 חוזקו. יש מתוך אלפי מבנים. כן, כן, אין ספק. אני חייבת אבל להשוות, לא, בטבריה יש מאות, לא אלפים. אני חייבת להשוות את זה למרכז הארץ. אם ניקח כדוגמה, ערים, לא רמת גן שבה תמ"א 38 באמת כבר הפכה לכל בניין שלישי, אבל אם אני אשווה לרחובות או ליבנה, ביבנה, מתחילת תמ"א 38 בסך הכל חוזקו 10 מבנים, בנתניה 20. אז זאת השאלה. צרת רבים חצי נחמה או צרת רבים נחמה טיפשים? אתה יודע, צריך לבחור. כן, אנחנו לא נבחר כרגע. איך אנחנו מנצחים את ה... אין ספק שצריך לעשות יותר, איך מנצחים את זה, את כשל השוק הזה בפריפריה? כלומר, הרי בסופו של דבר כשאנחנו... את האי-כדאיות הכלכלית. כן, יש כאן אי-כדאיות כלכלית. אנחנו מבינים שזה איזשהו נוסחה שכנראה לא עובדת. אני יודע שיש כל מיני ניסיונות לפתור את זה. יש איזו יוזמה של העתקת שטחים, שלקחת לזכויות מה... אז קודם כל, הפתרון הלכאורה פשוט הוא עוד כסף. ברגע שנקבל עוד כסף, נחזק עוד מבנים. כן. אבל מכיוון שהכסף, מה לעשות, נמצא בצמצום מסוים, אנחנו יזמנו עכשיו הליך של הקצאת קרקע משלימה במרכז הארץ לטובת פרויקטים של פינוי-בינוי בפריפריה. אוקיי. לדוגמה, אם יש יישוב כמו הרצליה, רמת השרון, יישובים שבהם ערך הקרקע מאוד גבוה,
אנחנו נקצה את הקרקע המשלימה ביישובים האלה. ליזמים, למעשה. ליזמים, כדי להביא לכדאיות הכלכלית בפריפריה. אין ספק שזה הליך מורכב, צריך, יש לנו הצעה. מה מקבל את העירייה הזאת במרכז? בדיוק, הבעיה היא אותה עירייה במרכז שלא מעוניינת בזה. הייתי אומר, רגע, מה לי יוצא מזה? אנחנו, זה מובן וברור, ולכן הצענו כחלק מאותו מכלול גם פיצוי כספי לאותן עיריות. הקרן, אם אני לא טועה, הייתה צריכה לתת פיצוי דרך רמי. אז רגע, ספרי לנו קצת על הקרן הזאת שיש לכם. אוקיי, הקרן היא בשלבי הקמה. זה כמו כל דבר שהוא חדש, הוא לוקח זמן, זה תהליכים מורכבים. אנחנו כרגע כבר קיבלנו אמירה של משרד האוצר מה הסכומים שהם מתכוונים להעביר לקרן. שמה הם הסכומים? כרגע מדובר על 70 מיליון שקלים. שמבחינתנו זו התחלה טובה. צריך להתחיל עם מה שיש, אנחנו כאמור שואפים. זה יותר טוב מכלום, זה בטוח, נכון? בדיוק. משהו זה יכול לעשות. אז למעשה את ה-70 מיליון שקלים האלה, הקרן תקבל, קרן של ההתחדשות עירונית, ובעצם זה יוקצה לאותם מקומות בפריפריה, שבהם אין היום כדאיות כלכלית. נכון, אנחנו עדיין ממתינים לשר האוצר שיתקין את התקנות, כי בלי התקנות אי אפשר להוציא את הכספים. אני יודעת שבמשרד האוצר עובדים על התקנות, ואני מאוד מקווה שבתחילת שנה הבאה נוכל כבר להפעיל את הקרן. אנחנו מודעים הרי לעניין הזה ששוב, כמו שאנחנו רואים, האזור מתחמם מבחינה, כן, גיאולוגית, אנחנו חוששים, יש איזשהו חשש בציבור, אני מניח, מאותן רעידות אדמה תכופות שחוזרות אלינו. את חושבת שמישהו מרים את הכפפה, לוקח אחריות כאן מגורמי הממשלה? כן, התשובה היא לא. מישהו אחד, אני מתכוון, שלוקח אחריות חלילה ביום שאחרי רעידת אדמה כזאת, יישא באחריות לדבר הזה, מה אמור לקרות? מי אמור לקחת את האחריות על הדבר? בואו נעשה רגע הבחנה בין היום שלפני ליום שאחרי. משרד השיכון יחד איתנו הכין תוכנית הערכות מראש, אוקיי? הערכות לרעידות האדמה. שהיא כרוכה בתקציבים מאוד גדולים, אנחנו מדברים על 5.3 מיליארד שקלים, זה לא משהו שהולך ברגל, ושר השיכון מתכוון להגיש את התוכנית הזו לממשלה, אני מקווה שהיא תאומץ. אז זה מבחינת ההיערכות ליום שלפני. לגבי היום שאחרי, כן, מדינת ישראל בהחלט נערכת לזה, יש דיונים. דיונים. יש דבר שאני לא אזכיר אותו מה אומרים על זה. זה פשוט באמת, בעיניי, זה מזעזע. כי מדברים כל כך הרבה שנים על רעידת אדמה, לי אין ספק שזה יקרה מתישהו. גם כל המומחים אומרים את זה. אז יש תוכנית, זה לא רק דיונים. שנים ארוכות, מה לעשות? זה לא רק דיונים, יש גם תוכניות פעולה. אוקיי? יש תוכניות שעובים חס וחלילה, לצערנו זה יקרה. יש תוכניות לאן יעברו אותם דיירים באופן מיידי, אם חס וחלילה המבנים קורסים. אם המבנים קורסים והם בפנים, אז כבר לא יהיה להם לאן לעבור, כי לא יהיו אנשים שיהיה. יש תוכנית פעולה. מי שישאר בחיים. לאן יקלטו אותם דיירים. מי שלא קרס, הבית לא קרס מעליו. ברור. קצת עצוב, כאילו לחשוב שזה הפתרון. אז יש אזורים שאליהם יועברו אותם תושבים באופן מיידי. גם, ברור שגם להקים את אותם בניינים שנהרסו מחדש ייקח זמן. ולכן יש, הוקמו אתרי מגורים, כלומר, הם עוד לא הוקמו בפועל, אבל הם הוכשרו אתרי מגורים זמניים עד שהבניינים החדשים יוקמו. כלומר, יש תוכנית הערכות, יש הכשרה של מהנדסים שיבואו ובאמת יעשו בקרה למבנים, כי לא ברור אם מבנה אפשר לחזור אליו או לא. אני יכולה רק להגיד מעט מדי לאט מדי, אבל את מהצד שכן עושה שכן פותר, של הרשות העירונית, אז אני מאחלים לך המון הצלחה. תודה רבה. תודה רבה.